לא לכולם יש כסף ללכת עכשיו לאוטוריטות כאלה, פסיכולוגים, פסיכיאטרים. ילדים זה לא רק שמחה, ילדים זה לא רק סיפוק. ילדים ומשפחה זאת מורכבות. בית שאין בו מורכבות, יש בו אטימות. יש כל מיני טיפולים משפחתיים, ויש טיפולים לילדים, ויש טיפולים בין הורים לילדים, כמו המיזם הזה, שמתחיל מהרצון שלך לתת את הכלים שלך, לתת את המתנות האלה להורים. המתנה הכי גדולה, שהורים יבינו שהם לא לבד, שהורות זה מסע משותף. עכשיו, מה זה משותף? הרי אני, עם כל המעטפת שהייתה לי, של הנבחרת שאיתה הקמנו את התנועה, היא נתנה לי מענה ברגעים באמת מאתגרים באותם שנים. כל אחד, את יודעת, אור המנחם, אנחנו יודעים את התרומה שלו, הכניס שפה חדשה הביתה, מיכל, אני מטופלת אצלה, ועם הכלים האלה באתי. את העוגן הכי גדול. ובסוף, אתה חווה המון בדידות. ולא לכולם יש כסף ללכת עכשיו לאוטוריטות כאלה, פסיכולוגים, פסיכיאטרים. אני באה ואומרת, אני מהניסיון שלי, עם הכלים שלי, יכולה להביא ערך להורה שמתמודד עכשיו בדיוק אולי עם אותם קשיים כמו שאני התמודדתי. ויש אימא שיכולה להביא ערך עכשיו שהבן שלה מכור מסמים ועד מסכים לאימא אחרת שכבר יצאה מהמצוקה הזאת, ואנחנו ביחד